פורים שמח, היום אנחנו עושים אצל כרמית. אצל כרמית עושים. מי לא יתחפש פה? כולם יתחפשו, חלק לבני אדם. אבל פנסי, פנסי, למה התחפשת? לכלב? אוכל, קדימה אוכל, תראו מה קניתי. תראו, כל זה קניתי. הלאה. תראו איזה יופי. זה פורים. זה פורים. עם משלוח מנות. הכל יש פה. הנה עוד פיצה שקניתי. הנה עוד. יש עוד פה. איזה כיף, איזה יופי.